מהיום גם אתה יכול לבנות בעלויות נמוכות יותר ובזמן קצר יותר, מבלי להתפשר על איכות ורמת גימור גבוהה. חברות בעלות שם למדו להכיר את יתרונות שיטת ספנקרום וכבר החלו ביישומה. בכרמיאל, ברחובות, ברמת השרון, באלעד וברמלה. השיטה מעניקה פתרון כולל ומקיף לבנייה מתועסת של בתי דירות, מבני ציבור ומגדלים. שיטת ספנקרום מספקת מענה לכל האלמנטים בתהליך הבנייה במעטפת, לתקרות, למדרגות ולקירות הפנים. שיטת ספנקרום מתאימה לצרכים ולדרישות הייחודיות של כל פרויקט. מהנדסי ספנקרום ילוו אותך לכל אורך התהליך, החל מהתאמת השיטה לתוכניות ועד להדרכה בשטח. הרעיון העומד בבסיס השיטה הוא לייצר באתר קרומי תבניות של הבניין ולהביאם לשלב הגימור עוד בטרם הצבתם. כל זאת ברמת גימור גבוהה, בזמן קצר ובחיסכון ניכר בעלויות. תבניות המתכת מיוצרות במפעל אבידן, מפעל הנדסי עתיר ניסיון המספק את כל עבודות המתכת לפרויקט בליווי אדריכלי צמוד משלב התכנון וגיבוי צמוד במשך כל שלבי ההקמה. אבידן מבטיחה עמידה בלוח זמנים, דיוק ואיכות. תהליך הייצור עצמו מבוצע באתר הבנייה, תוך הדרכה ופיקוח צמוד של יועצי ספנקרום. מלבד האבן ניתן לבצע גימור גם בקרמיקה, גבס ובטון, בהתאם לדרישות הקונסטרקטור או אדריכל. על משטח האבן יוצקים בטון לקבלת תבניות קרום בעובי של כ4 סנטימטרים. מניפים את תבניות הקרומים ומעגנים לרצפה במקום אשר סומן מבעוד מועד. קושרים לקרום את הברזל לפי התכנון, והסגירה נעשית עם תבנית גבס. מהדקים את תבנית הקרום החיצוני והתבנית הפנימית בעזרת קלמרות. לאחר חיזוק יוצקים את הבטון בחלל שבין שתי התבניות לקבלת קיר בעל מקשה אחת. השיטה מציעה פתרון דומה גם להכנת תקרות. קרום התקרה בעובי 2 סנטימטרים מיוצר בגימור גבס או בטון, מחולק בגדלים של עד 50 מטרים, יצוק על גבס ירוק מתוצרת אורבון. הקרום מונף מהשולחן ומונח על גבי קירות המעטפת ונתמך על ידי שורות ליגרים במרחקים של מטר אחד מהשני. יציקה רגילה על גבי תבניות התקרה תביא בשלב זה לקבלת תקרה מושלמת. בסיום התהליך מתקבל מבנה עם גימור מושלם מוכן להרכבת אלמנטים וצביעה. שיטת ספנקרום מובילה מהפכה בשיטות הבנייה המקובלות ויוצרת ענף אטרקטיבי לעבודה. בפרויקט שאני מבצע כרגע בכרמיאל, אני מבצע עבודה בשיטת ספנקרום. נוכחתי לדעת שמדובר בשיטה קלה, נוחה מאוד ומהירה,
רמת גימור גבוהה ביותר וניתנת לביצוע על ידי פועלים ישראלים, צעירים, גם בלתי מיומנים וללא כל הכשרה קודמת. הצטרף גם אתה לדור החדש של טכנולוגיית הבנייה ותהנה מכל יתרונותיה.